בוקר טוב, היום התלבטתי בין לקחת את הסנטינל למשמר העמק, לתת קצת קפיצות, עניינים, או לעשות קצת טיול. בסוף הטיול הכריע, ואני בזורע, אף פעם לא הייתי כאן. כבר נראה מאוד יפה, בוא נראה מה היה. לא נראה לי שאפשר לבקש הרבה יותר מטיול. זורע, מקום יפהפה, אדמה כמו משמר, חורשן קצת, אבל סינגלים של קקל, אז זה נוח לכל אחד. זה יופי, משהו, חבל על הזמן. יאללה, פוס. הגענו. עוד קקל נרכב, הפעם זורע, היה אחלה.